אז קודם כל, אני מתנצלת שהעברית שלי, it's not the best, כי האנגלית שלי זה השפת אם שלי, כי אני מארצות הברית, אבל אני אשתדל ואני אנסה לא לשבור הרבה שיניים. המסר שלי לבנות ישראל זה בעצם לא הקערה, אלא המעשה מלא בניסים, עמדה חשובה בהיסטוריה של העם היהודי, שזה קריאת ים סוף. כשמדובר במעשה של קריאת הים, הפסוק בספר שמות כתוב, וישם את הים לחרבה, ויבעקו המים. ברור שהלשון שהקדוש ברוך הוא משתמש פה בפסוק היא של בקיעה, ויבעקו המים. ובכל זאת אנחנו לא מתייחסים לקריאת הים כבקיעת ים סוף, אנחנו קוראים לנס הזה בשם קריאת ים סוף. והרבי מגור מפרש עליו השלום על הנס הזה ואומר שלא היינו צריכים לקרוא לזה קריאת ים סוף, אלא בקיעת ים סוף, כי זה מה שכתוב בפסוק, ויבעקו המים. אז שואל הרבי מגור, מה ההבדל בין בקיעה לקריאה? נשים יקרות, תשמעו טוב טוב למסר המדהים והעמוק של הרבי מגור. הוא כותב שהקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבנו עליו השלום להושיט את ידו על הים, ובאותו רגע נבקע הים. באותו רגע באמת הייתה בקיעת ים סוף. The sea split. המים התחילו להיפתח. וזה קרה מיד אחרי שנחשון בן עמינדב עליו השלום קפץ לתוך הים כדי להדגיש את אמונתו בהשם יתברך, והמים אכן נבקעו. אבל הרבי מגור אומר שהמים לא נבקעו לגמרי. אז תדמייני שאת ברגע הגדול הזה בהיסטוריה היהודית, תדמייני שאת עומדת שם ליד הים יחד עם מיליונים בעם ישראל. הים גועש, מאחרייך קולות הרם של מרכבות פרעה וחילו עושות את דרכם לכיוונך. את מפחדת, אבל פתאום את רואה את נחשון בן עמינדב רץ אל תוך הים, ובאופן בלתי צפוי ומפתיע, את גם רואה שהים מתחיל להיבקע לאט לאט, אבל רק במידה מסוימת. את רואה שזו בקיעה, אבל רק קצת. ואז את רואה שכולם מתחילים לעשות צעדים אל תוך הפתח הקטן הזה של הים. את רואה ומרגישה את האמונה ואת הביטחון שיש לכל אחד באותם הרגעים. ואת יחד איתם נכנסת אל תוך הים שקצת נבקעה, בכל צעד אל תוך הים, אל אותו בקיעה, אותו צד שמלא באמונה גדולה שהשם איתך. ועכשיו כשאת וכל בני ישראל צועדים צעד אחר צעד אל תוך בקיעת הים, לפתח הקטן הזה, המים לאט לאט נקרעים עוד ועוד מולכם, תוך כדי שאתם כולם מתקדמים צעד אחד אחרי השני, המים לאט לאט נקרעים. תדמייני כמה אמונה גילה עם ישראל לקדוש ברוך הוא, שעם ישראל אפשרו, they allowed את הים להיקרעה ככל שהם התקדמו עמוק יותר לתוכו. האם אתם מבינות ויודעות מה זה אומר? אומר הרבי מגור, זה אומר שבהתחלה זה באמת היה הקדוש ברוך הוא שבקע את הים, אבל רק קצת. ולמה? כדי לתת לעם ישראל את ההזדמנות להראות עד כמה הם מאמינים בו. אבל
עם ישראל הם אלו שקראו את הים. בדרך האמונה והביטחון העצומה שהם הראו, עם ישראל היה זה שקרע את הים לגזרים עם כל צעד של אמונה וביטחון כשצעדו אל תוך הים, אל תוך הבקיעה הזו. צעדו קדימה לעולם של אמונה שלמה בהשם. והתוצאה הייתה קריאת ים סוף, לא בקיעת ים סוף, קריאת ים סוף. עם ישראל קראו את הים עם צעדים של אמונה. זו הסיבה שכל הסיפור של קריאת ים סוף הוא מקום האמונה שאליו עלינו לגשת כשיש ניסיונות בחיים. קריאת ים סוף היא התשובה לאופן שבו יהודי יכול ליצור ניסים שאף אדם לא ראה מעולם. והוא עושה את זה דרך אמונתו בהשם. כל צעד שעשינו אז היה באמונה וביטחון רק בהשם. ועם צעדי האמונה הללו קרענו את הים וצעדנו קדימה בלא דאגה ובלא פחד. הפסח הקרוב אינו שונה. יש לנו הזדמנות לקרוא את הים עם צעדים של אמונה. כשאנחנו צועדים קדימה אל הלא נודע, אבל עם ביטחון גדול בהשם, אז בעזרתו יתברך ועם האמונה שלנו נצליח, והשם יציל אותנו ויגן עלינו, אבל הכי חשוב זה שבעזרת השם נצעוד קדימה, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, נצעוד קדימה אל היום שיהיה מלא בניסים, וביחד נחווה את הגאולה הקרובה והשלמה, אמן כן, יהי רצון. מאחלת לכם חג כשר ושמח, פסח מלא בניסים ובנפלאות, פסח מלא באמונה וביטחון, ובעזרת השם נראה את התוצאות.